שלום לכולכם, שמי קריסטינה גלבצ'ינר ואני רוצה לספר לכם על הניסיון שהיה לי אתמול, ניסיון מאוד עצבני בחיים שלי ואיך אני יצאתי מזה בזכות השמנים שלנו. אז מה שקרה אתמול, אני לא ישנתי בבית, ישנתי אצל כלתי, רציתי לעזור עם שני הנכדים החמודים שלי, כי בן הגדול עכשיו במילואים בצפון, ופתאום ב6 בבוקר אני מתחילה לקבל כל מיני הודעות מהשכנים, והבן הקטן שלי שגם במקרה הגיע הביתה ממילואים ללילה אחד, שיש בעיה כנראה עם דוד חשמל, המים זורמים, וזה כבר הגיע לכל הדירה, והגיע ללובי, לארון חשמל, אין חשמל ואינטרנט בכל הבניין, ואני כבר מאוד מאוד עצבנית, ואני מבינה שאני צריכה להגיע הביתה כמה שיותר מהר. אז אני מקפיצה את הנכד הגדול לגן ונוסעת הביתה, אבל זה כבר 8 בבוקר, פקקים וזה. ואני מגיעה לאיזשהו נתיב, אני מבינה שאני צריכה לקחת ימינה, כדי לא להגיע לפקק גדול שהוא בצד שמאל. ואני מבקשת מהמכוניות שיתנו לי להיכנס, הם נותנים לי, הכל בסדר, ופתאום בא איש על הטוסטוס, ורוצה כאילו לחתוך ככה לפניי, ומראה לי בכל מיני סימנים שאני צריכה לקחת שמאלה. ואני מסבירה גם כן ככה עם סימנים, ואומרת לו שאני לא יכולה, בבקשה, אני לא יכולה, כי אני צריכה להישאר בנתיב הימני. והוא אומר לי, תורידי את החלון, אני מורידה חלון, והוא אומר לי, את אישה מטומטמת. וברח. אתם יודעים שבכל המצבים הפסיכולוגיים האלו, שזה כאילו הטיפה האחרונה, כמו שאומרים דובדבן על העוגה, אבל זה לא דובדבן על העוגה, זה חתיכת על העוגה, ואני מרגישה שזהו, אני יצאתי מהאיזון לגמרי, וכשאני מגיעה לרמזור הראשון, אני מתחילה להשתמש מהר בשמנים שלנו. קודם כל זה אקליפטוס שנותן לי לנשום עמוק, זה כבר מרגיע אותי, כי החמצן נכנס לגוף. אחר כך אני מוציאה את התערובת אדפטיב, שאני ממליצה שכל אחד זה יהיה בהישג יד, כי זה באמת, זה יכול להתאים אותנו לכל מיני מצבים. ואני לוקחת גם את השמן שעכשיו היה בבוקר באירופה, שנקרא גויאקובות, שהארומה שלו ממש מקרקעת. וככה אני מרגישה שאני לאט לאט חוזרת לעצמי. וכל זה קרה ברמזור. אני אפילו לא שמתי לב שזה היה רמזור קצת ארוך, כי אני הספקתי להשתמש בכל השמנים האלו ולהחזיר את עצמי למצב הרוגע. זאת אומרת, אני הגעתי הביתה, אני כבר הייתי רגועה, אני יכולתי לטפל בבעיה, הכל הסתדר בזכות השמנים שלנו. אז אני ממש ממליצה לא לשכוח להשתמש בשמנים ולהחזיק אותם ממש בהישג יד, באוטו, בתיק, בכל מצבים שאתם נמצאים. תודה רבה, יום טוב.